נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם, ובחורף הנמלים מתכנסות, מתנעות ברכושם ומחלות לאט את הרכוש ואת החורף מחלות לאט לאט. זיכרונות כמו נמלים בחודשי הקיץ, בחודשי הקיץ כמו חגב בית הקיץ, ויש אדם שם, והחגב בחורף שר לפתחים לטעום מזיכרונות העונה האהובה שבשירו, ממנו חמקה. לאבא היקר, אני אוהב לנסוע איתך באופניים. היה לי ממש כיף לנסוע איתך ועם עמית לקיסריה. כיף להשתולל איתך באופנוע ים וליפול ממנו. זוכר שפעם עפו לי התחתונים ואני חזרתי עירום לחוף ואתה ניסית למצוא לי אותם. הכי כיף ללכת איתך מכות, איך שאני ועמית מכסחים אותך. אני שמח שאתה מכין לי בבוקר אוכל ושולח לי פינוקים לבית הספר. אפילו כשאתה עושה פרצופים מצחיקים, ואפילו כשאתה עושה בושות. אני מאוד אוהב אותך ורוצה לאחל לך מזל טוב ליום הולדתך 50. שתמשיך להיות אבא שעושה בושות, ובכל זאת יוצא הכי מגניב. אתה נפלא ועוזר המון. אני מקווה שתאהב את המתנה שאנחנו הילדים קנינו לך, ואהבה מבנך הקטן עידן. אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי. ויש אצלך אור, למה לי לעצור? אני רץ, אני חייב להספיק כל עוד שאני מניע, כל מה שאני מזיע וזה לא מפריע, הוא ממסטל אותי. ויש אצלך אור, אני בטח עוד אחזור. אני יודע, אני זז וזה פוגע, בלב שלי יש חור שאי אפשר לסגור, ואני רץ, אני רץ, אני חייב להספיק כל מה שהעולם מציע, כל מה שהאוויר מגיע וזה לא מפריע, הוא מלטף אותי.
ויש אצלך אותי, את בטח תחכי. אני רץ. לאבא הספורטאי שלי, מזל טוב יום הולדתך, אבל זה לא סתם יום הולדת. זה יום הולדת שלך והוא מאוד מיוחד. אני מקווה שיהיה לך כיף ושיהיה לך הרבה כיף מכל המשפחה. אבל הכי ממני. אני מקווה שתמשיך לעשות כושר ותהיה חזק. לכל פעם אתה תהיה מופתע ממתנות שאנחנו ניתן לך, וגם לפעמים מתנות מיוחדות. אני מקווה שיהיה לך כיף עם הקייק, במיוחד איתי, וגם שנעשה סקי ביחד ונצלול באילת ביחד. והיה לי כיף בנסיעה לקיסריה ולשאר הנסיעות וגם עם הקייקים באופנוע הים, וגם אני מקווה שתאהב את המתנה שעכשיו תקבל או שקיבלת. וגם אני רוצה שנמשיך את כל הדברים האלה ביחד, וגם שנהיה בבריכה שלנו בקיץ ביחד, וגם בחרמון עם רועי. ואני מקווה שאני ואתה נעשה ארמון שלג וגם נזרוק כדורי שלג אחד על השני. וגם כשאתה הרביץ את דניאל או לאמא, אני אתן לך מכות עם עידן, וגם כשאני אגדל אז אני אוכל לצנוח איתך, אני אוכל לצנוח ואני אצלח איתך ועם רועי, וגם אנחנו נעשה פרצופים. ואני מאוד גאה בך שאתה לומד, וגם לי ללמוד אתה חכם. בקיצור, שיהיה לך כיף, אהבה, ג'ינג'י עמית. שישמור אותך ויגשים משאלתך, שתעשה בשבילכם והוא למענך, שתיגע בכל כוחה, תטפס על כל שלב, שתישאר צעיר לנצח, שתגדל להיות צודק, שתדע לראות האור ולמצוא את האמת בתוך החושך הגדול, שתמיד תהיה חזק, אל תשחק את המשחק, שתישאר צעיר לנצח. לה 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 לה, שתישאר צעיר לנצח. טוב, לא צחוק ולא קל לדבר אל המצלמה. חשבתי שיהיה יותר קל מאשר לדבר על כולכם ככה פרונטלי. וכל זה נעשה בעצם כדי שאני לא אחזור על אותה היסטריה כמו בגיוס של רועי. מקווה שלא. איש יקר מסר. ולפני כל הברכות לך אהוב, אני רוצה להודות ולפנות ולהודות, ואני לא זוכרת ככה, את חושבת? טוב, אקשן. טוב, אז ככה. אקשן. אני מאחלת לך שתמיד ידעו להעריך את חוכמתך. מההתחלה. התחלנו ב8, השעה 9:30. באתי חשבה שתהיה כאן עד 8:45. ואני אקריא בכל אופן את הברכה שלי לירון. חשבתי שאני אומרת לי תרים את הגרון. אני שם קרוב לי. תמשיכי לצלם, לא אופן בדיחות. לא, תנו לי כבר, אני צריכה לסיים עם זה. תני לי רגע
לראות, מי נראית לראות. לא צריך לראות. לא צריך לראות, זה מה, אני לא יודעת מה כתבתי? לא, אני לא יודעת. יאללה. טייק 202. רציתי לעשות הקדמה על בחיונים, כנראה שזה לא יצא. בואו נעשה את זה. יאללה. נו די, מה אתה שם ממני פיתה. לא להגזים. לא. באתי? לא, מה פתאום. באתי. טייק 7,365. אקשן. טוב, זה הטייק כבר העשירי, אז ככה שאני כבר פחות מתרגשת. רציתי להגיד שאני כנראה אתבכיין, אבל כנראה שלא. אז בואו נסיים עם זה כמו שצריך. אז ככה. יש לי משהו להקריא לבעלי היקר. אני מקווה שתתרגש עד דמעות. בכל אופן, אני כנראה כבר לא אבכה, כי אני עושה איזה 7,000 טייקים, אבל אני אנסה להקריא הפעם סוף סוף ברצינות את מה שיש לי, בלי שבאתי תצחיק אותי, וזה מה שיש לי להגיד לך, יקר שלי. איש יקר שלי, אישי ואהובי. הנה הגיע יום הולדתך, ולפני כל הברכות, אהוב, אני רוצה לפנות לזוג האנשים אשר בזכותו אתה כאן. כן, סבתא מזל וסבא זאב. אני רוצה להודות לכם בשמי ובשם ילדיי על תכנון, ביצוע והוצאת יצירת מופת מושלמת, אז תודה. וממני אליך אישי יקר, מזל טוב, ובאמת שמזלך יהיה רק טוב, ואם אפשר אפילו מצוין. אני מאחלת לך המשך למידה וטיפוס בשלבי סולם המקצועי. אני מאחלת לך שתמיד ידעו להעריך את חוכמתך ואת יכולתך המקצועית. אני מאחלת לך שתמיד תישאר עם השובבות שמצחיקה אותנו עד דמעות, עם מלחמת הכריות, עם ההיאבקות עם הילדים, ואפילו איתי, עם היכולת לעשות מעצמך צחוק ולצחוק יחד איתנו. אני מאחלת לך שתמשיך לעסוק בפעילות ספורטיבית לעוד הרבה שנים טובות, מפני שאנו נהנים מכל רגע בפעילות איתך, ואפילו אם זה אומר להתעורר ב5 בבוקר, כדי לצאת לפני הפקקים, וכדי שנספיק כמה שיותר. אני מאחלת לך שתקבל, ולו במעט, חזרה מטוב לבך כלפי הזולת. נתינה ללא כל אינטרס, אלא במקום הכי טהור ונקי שיש. אני מאחלת לך שתמשיך להתרגש לעתים הדמעות, ללא חשש מה יגידו אחרים. אני מאחלת לך עוד הרבה שנים טובות ומאושרות איתי, באהבה ובאושר, והרבה הרבה טוב. יש דברים שאי אפשר לומר מול המצלמה, אז אני אומר לך אחר כך. אני אוהבת אותך, ובאהבה אליך, פספסתי, לא הבנתי מה שכתבתי כאן. זה פשלה. מההתחלה. נשמה, אני מתה עליך, אני אוהבת אותך, אני מאחלת לך את כל הטוב. ושיהיה לך רק מזל טוב. סוף. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את, מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. את מיוחדת, אני יודע, וזה הסוד שמחבר. ובלעדייך, בלי מילותייך, אני לבד, אני חסר. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי